פולין וליטא המאוחדות משנת 1569 היו לבית ומקלט ליהודים שבאו ממערב אירופה. מרד הקוזאקים בראשותו של חמלניצקי פותח תקופה חדשה. ממלכת פולין-ליטא נקלעת לסדרה של מרידות ומלחמות המסמנות את תחילת שקיעתה של הממלכה. היהודים מוצאים עצמם בתווך וסופגים את המהלומה האכזרית. מכאן משבז'שן, או כפי שהיא מכונה בפי היהודים, שברשין, מגיעה אלינו העדות הכתובה הראשונה לפורענות של שנת 1648-1649, תפחת ותפתת. זו עדותו של רבי מאיר משבר'שין, מחבר הספר צוק העיתים. וכך הוא כותב: אספו בני יעקב כולכם ושימעו את דבר עבדכם, ועטו את אוזניכם וידעו גם בניכם, הקורות אשר מצא אתכם, וקראו לבבכם על בגדיכם. במילים האלה נפתח הספר, ובחרוזים ממשיך רבי מאיר ומתאר את שואת יהודי אוקראינה. בעיר קיבצו עוללים ויונקים, חסוכים מחטא ומאבון, מנוקים כחבצלת השרון. שושנת העמקים, השליחום בחיים לבארות עמוקים, במר בחו הילדים העשוקים, מבארות כמה ימים צועקים. אחי, תדמע עיניכם כאפיקים, אולי ירחם שוכן השחקים. והתיאור הזה אכן נגע ללב, והפורענות של השנים האלה נתפסה מצד אחד גם כחלק מהשרשרת של סבל וגאולה, וגם כחלק מן התסיסה המוליכה תקווה לגאולה נוספת. העדות הידועה ביותר למוצאות אותם ימים נמצאת בספרו של נתן נטע הנובר, יבן מצולע. המילים לקוחות מספר תהילים, טבעתי ביבן מצולע, אבל יש כאן כפל משמעות המתייחס לדתם היוונית פרובוסלבית של האוקראינים. בספר נמצאת גם עדות לנסיבות שהובילו לאותו מרד. ועם היוונים היו הולכים ודלים, והיו נבזים ושפלים, והיו לעבדים לעם הפולנים וליהודים להבדיל. כלומר, מצבם המשפיל והקשה של האוקראינים הוא היה הגורם לתסיסה ולמרד שבא בעקבותיה, המרד של חמלניצקי. בוגדן חמלניצקי, מפקד גדוד קוזאקי בשירות מלך פולין לדיסלב הרביעי, היה אוקראיני שהחזיק שם בכפר משלו. חמלניצקי נמנה עם שכבת צרה של קצינים קוזאקים שנאבקו על הכרה במעמדם מול האצולה הפולנית. זמן קצר לפני פרוץ המרד הוא נאסר וכפרו נלקח ממנו בעקבות סכסוך כספי עם אציל פולני רם מעלה. שליטיה האמיתיים של אוקראינה היו המגנטים, אצילים בעלי עוצמה, ממון, צבא פרטי ואחוזות רחבות ידיים שבהם ערים וכפרים. כדי לתפעל את נכסיהם, האצילים מיישבים ומצמיתים עיקרים אוקראינים יוונים אורתודוקסים בשטחים שברשותם. העיקר ומשפחתו זוכים להגנה וביטחון, ובתמורה הופכים לצמיתים. עליהם לעבוד בשירות אדונם יומיים שלושה בשבוע, ולשלם לו מיסים, כמו דמי שימוש במראה, דמי מעבר, בדרכים ובגשרים. רבים מהאצילים נהגו להכחיר ליהודים נכסים, כפרים ואף אחוזות שלמות. כך החזיקו וניהלו יהודים תחנות קמח, פונדקים ותחנות מעבר, ואף גבו את המיסים עבור האציל. משורר אוקראיני מתלונן על השיטה. היהודים באוקראינה המעוללת את דרכי הקוזאקים חכרו, מנוסע בקרון גבו כסף, ומהולך רגל, אפילו זקן עלוב, לקחו תרנגולת וביצה. היהודים אף הואשמו שחכרו את הכנסיות וגבו דמי כניסה מן העיקרים שביקשו להתפלל בהם. כך נלכדו בין הפטיש והסדן, בין האצולה הפולנית הקתולית לבין העיקרים הצמיתים הפרובוסלבים. מילה קוזאק מוצאה בעצם משפה טטרית ופירושה חייל צעיר. קוזאקים היו אנשים צעירים שהיו נוהרים לאזורי ספר בלתי מיושבים ופועלים כספק חיילים, ספק שודדים, ספק חקלאים, ספק סוחרים. במשך הזמן קוזאקים הפכו ליחידות צבאיות, מעין יחידות ספר, יחידות של חיילים
מקצועיים שחייהם לחימה. הלחימה הייתה קודם כל בתטרים של קרים. איכרים צעירים שמעשו באורח החיים הקשה והמשפיל של הכפר המשועבד בורחים לאזורים השוממים מעבר לנהר הדניפר ומצטרפים לחילות הקוזאקים. בשלב מסוים הממלכה הפולנית נאלצה לגבוע מכסות. כמה בעצם קוזאקים יכולים להיות? ואז אלה שנרשמו ברשימות קוזאצי רייסטרוני, אלה הם קוזאקים המוכרים כחיילי ספר. האחרים, שמבחינת קוזאקים היו אותם הקוזאקים, מבחינת שלטונות ממלכה פולנית, לא היו קוזאקים כלל, היו איכרים שברחו ובמקום לעבוד באחוזות, העדיפו להיות לוחמי ספר או שודדי ספר. הנה קריקטורה משנת 1648, ובה ציור של בעלי המקצועות השונים, היהודי כמקצוע משמאל בתמונה, והכותרת אומרת מות האשראי. באותו זמן פוגע משבר כלכלי בקוזאקים הרשומים ששימשו משמר גבול שכיר של הממלכה. ובמרץ 48 מודיע עיתון אנגלי המופיע בלונדון, החלה על הנהר דניפר יש מהומה של פלוגות של קוזאקים של צבא פולני, המהומה הזאת כנראה תיגמר כשישלמו להם כסף. ובאותו זמן בורח מכלאו חמילניצקי שנאסר בעקבות סכסוך שכנים בינו לבין איזה מגנט פולני בעל השפעה מרובה. ודרך הטבע מנהיג של יחידות סדירות הופך למנהיג של כלל המורדים. ופה הופנה הזעם במידה רבה מאוד נגד יהודים. Этландиска Запорожского Динамі Богдан Хмельницький Хмельницький מחריב לא די שבני האצולה משעבדים אותנו אלא גם בני האומה הירודה בעולם מושלים בנו. הייתי מבחין בין משקלם האמיתי ותחומי פעולה אמיתיים של יהודים באוקראינה בלקראת גזירות תחתת, כלומר בסוף המחצית הראשונה של מאה ה-17, לבין תדמית משקלם ופועלם. הייתי אולי בוחר בסיפור על ההתנכלות היהודית בדת פרבוסלבית, שיהודים היו קובעים אפילו זכויות שימוש בכנסיות, שבלי תשלום ליהודי אי אפשר היה לפתוח כנסייה, שכל טקס, על כל טקס היה צריך לשלם, ואפילו על לחם שהיו אופים אותו במיוחד לקראת הפסחה, צריך היה לשלם ליהודי על כל כיכר וכיכר. אין שום ראייה לכך שדברים כאלה קרו. ואפילו במכתבים בפניות של חמילניצקי עצמו למלך פולין ולסנאט פולני אין זכר על כל הדברים הרעים שכביכול עשו היהודים בדת נוצרית אורתודוקסית ושבגללם קרה איתם מה שקרה, כלומר שבגללם נשחטו, כפי שמסבירים לנו כרוניסטים אוקראינים אחרי דורות אחדים. מה שיכול היה להיות, ובהחלט אמור היה להיות, זה למשל דרישתו של יהודי לתשלום חכירה גם על אזור שבו כנסייה או מנזר, לאחר ואזורים אלה היו חייבים מס, בסופו של דבר לא ליהודי, אלא לאותו מגנט פולני השולט באזור. בקרב החשוב הראשון של מרד הקוזאקים, קרב קורסון, מובס המצביא הפולני פוטוצקי, והצבא הפולני נמלט בבהלה. המרד המקומי הזה הופך למלחמה של ממש
כאשר חמלניצקי קוראת ברית עם אויבו הראשי ויריבה המושבע של פולין, החאן, השליט המוסלמי הטטרי של קרים. приказал мне мечом помогать вам в борьбе с Ляпстан. 3000 рыцарей ждут вашу приказ. מסע המלחמה של הקוזאקים והטטרים צובר תאוצה. מול פני האויב מצטרפים היהודים לפולנים להגן על העיר נמירוב, אבל הצילים מסגירים אותם לידי הקוזאקים כדי להציל את אורם. אלפי אנשים נרצחים כאן. גם בטולצ'ין נרצחים היהודים, וכאן רצחו הקוזאקים גם את מסגיריהם הפולנים. דעה אחת אומרת שטטרים היו מעוניינים במיוחד לתפוס יהודים, כיוון שידעו שקהילות יהודיות בראש וראשונה, הקהילות באימפריה העות'מאנית, אני מתכוון לקושטה ולסלוניקי, אבל גם קהילות מערב אירופה, יאספו כסף לצורך פדיון שבויים וישחררו את השבויים. צודקת גם דעה אחרת, גם טטרים טפחו ביהודים, במיוחד אנשים חלשים יותר, ילדים או סקינים, והסתפקו בלקיחת אנשים חזקים יותר. חמלניצקי המנצח נכנס לקייב, בירת אוקראינה. בעקבות התמוטטות האצילים הפולנים, הוא מנסה להשיג לחייליו אזורים משלהם, אוטונומיים, בתוך ממלכת פולין, וצבא עצמאי בפיקוד קוזאקי. והקוזאקים פונה עכשיו מערבה אל ליבה של פולין. קבוצות עיקרים שהתארגנו בעת המרד מחריבות קהילה אחרי קהילה, זסלב, קרמניץ, ברודי. חמלניצקי בראש חייליו צרים על לבוב. כאן מסרבים הפולנים להסגיר את היהודים. חמלניצקי דורש ומקבל פיצוי כספי גבוה. גדוד קוזאקי מגיע אל העיר זולקווה ומטיל עליה מצור. העיר קרויה על שם האציל ז'ולקובסקי, שהוא בעל העיר. גם כאן מרחף איום הסגרה על ראשי היהודים. ויצור על קהילת קודש ז'ולקווה וביקשו לגשת אל החומה להעמיד סולמות. וישפכו עליהם מים רותחים מן החומה, וינוסו הפוחזים מפניהם ויראו המורים אחריהם בקנה השריפה, ויהרגו מהם רבים. והתוועדו הפוחזים ויאמרו, הלא טוב לנו לשלוח אל האנשים העירה להתפשר עמהם, כמו שעשינו לקהילת קודש לבוב הבירה. ואכן, אחרי פשרה, הם מקבלים מהעירונים והיהודים כופר בסך 20,000 זהובים, וממשיכים מערבה לזמוש, שם נעצרת המתקפה הזאת בקיץ 1648. האצולה הפולנית בוחרת למלך את יאן קזימיש, אחיו של המלך לדיסלב הרביעי, שמת עם פרוץ המרד. נפתח את הדרך למסע ומתן בין ממלכת פולין לבין חמלניצקי, שהכריז על עצמו הטמן, השליט של אוקראינה. הצדדים מגיעים להסכם שלום, ולפיו מקבלים הקוזאקים באחדים מאזורי אוקראינה אוטונומיה, בעלת מנהל פרבוסלבי, אליה אסורה הכניסה ליהודים ולכמרים ישועים. הדעות חלוקות באשר למספר הנספים היהודים. אחד האומדנים מהתקופה מעריך את המספר בכ-100,000. רבי שבתאי הורוביץ מבטא את תחושת בני הדור ההוא וכותב, החורבן השלישי שנעשה בימינו ממש היה דומה לחורבן הבית הראשון והשני. אסתר בת מורנו רבי יוסף, אתה רואה? לא פייסופית. לא פייסופית. אנחנו לא ראינו מצבות מאותן שנים של פורענות. אבל לא יכול להיות שיש. בעיית הקבורה במהלך המאורעות היא לא פשוטה. נתן את ההנובר, בעל איזה מצולה, מתייחס לבעיה הזאת. כך למשל הוא מספר על רב שביקש שיהרגו אותו בבית הקבורות על מנת שהוא יגיע לקבורת ישראל. הוא מזכיר אנשים שנקברו בלא תכריכים.
עניין הרוגי תח בבתי הקברות של מזרח אירופה תופס מקום די חשוב בפולקלור העממי. לעתים היו מצבים על תל שהצביעו עליו כמקום שבו נקברו הרוגי תח. באיזושהי צורה גם הסיפור של הדיבוק על קבורת הזוג, החתן והכלה בבית הקברות, קשור בסיפורים של, שהם סיפורי זיכרון על מאורעות והרוגי תח גם כן. מדוע הסיפורים האלה, מדוע המסתורין הזה? תח מהווה נקודת משנה בדימוי ההיסטורי, בדימוי העצמי של יהודי פולין. תח חוצה לשניים את ההיסטוריה היהודית הפולנית. מערכת יחסים תקינה בין יהודים לגויים, תקופת עושר עד תח. הדבר הזה מתקשר עם תור הזהב האינטלקטואלי. דמויות כמו הרמ"א, בעלת הגאות על השולחן ערוך, המהרש"ל מצד אחד, ותקופת שפל שמתחילה בתח וממשיכה למעשה עד קיצה של פולין. אחד הפליטים, רבי משה כץ מן הרול, קונן ממקום גלותו במץ כך. פולין העדינה הקדומה לתורה ולתעודה, מתה גולה, סורה, שקולה וגלמודה. והאירוניה העצובה של ההיסטוריה היא שדווקא באותה שנה, שנת תפחת, תלו פרשנים תקוות לגאולה בעקבות מאמר שנמצא בספר הזוהר. באלף השישי לזמן 408 שנים, ממנו היו קמים כל שוכני אפר בקיומם, והפסוק קרא אותם בני חטא. ככתוב, בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. זאת בגימטריה תפחת 408. כאן בקרקוב מחבר רבי יום טוב ליפמן קינות לזכר יהודי אוקראינה שמהן בוקעת תקווה לגאולה קרובה. קנה לציון קנאה קדושי ואבי, קיים, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. והספר יבן מצולה מסתיים במילים, וישלח לנו משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן סלע. והתחושה הזאת חוזרת ונשנית בדיות של הניצולים. אחרי החורבן, ולמרות החורבן, ואולי בגלל החורבן, התחילו והתקרבו פעמי המשיח. ואף היו כאלה שפרשו את שמו של חמלניצקי ברוסית חמיל, כראשי התיבות העבריות, חבלי משיח יבוא לעולם. אך במהרה מתערער השלום בין הקוזאקים לפולנים, האוטונומיה מתבטלת וחמלניצקי פונה לעזרת הצאר הרוסי. ואז הוא קרץ ברית עם רוסיה, ברית פריאסלב, ברית שמבחינתו הייתה ברית של שתי מדינות. מבחינת הצאר אלכסיי מיכאילוביץ' היה זה למעשה ראשית תהליך של סיפוחה של אוקראינה אל הממלכה הרוסית הגדולה. ב-1655 פולשים הרוסים והקוזאקים לתוך תחומי פולין. לובלין מותקפת. בשעת תפילת הערב מעלים הקוזאקים באש את השכונה היהודית על יושביה. אדריאן נוצרי כתב, גם לב אבן יימס למראה הזוועות בשכונה היהודית ולשם היללת האש המשתוללת. הפלישה הרוסית ומרד הקוזאקים מחלישים את פולין. מלך שוודיה מנסה לנצל את המצב ולזכות בשליטה בים הבלטי. השוודים כובשים את קרקוב ומלך פולין נמלט מארצו. המנזר כאן ביסנה גורה הותקף על ידי הצבא השוודי בשנת 1655. בראשם של המגינים המועטים עמד הנזיר אוגוסטין קורדצקי, שהפך לגיבור הקרב ולמושיעה של פולין. אבל לא בני אדם הושיעו את יסנה גורה, אלא ההשגחה העליונה. כך מספרת עדות מן התקופה המערבת מציאות עם דמיון, אמונה, עם מראה עיניים בתיאור מהלך המצור והקרב. לפי אותה הכרוניקה, הגנרל מולר, מפקד הצבא השוודי התוקף, ראה על החומות האלה גבירה בסמלה מבהיקה, הטוענת את קני התותחים של המגינים, תופסת את הכדורים של תותחי ההפגזות ומסיטה אותם בחזרה לכיוון ממנו באו. זו הייתה הבתולה של יסנה גורה, שהייתה מאז לא רק מגינתה של פולין, אלא גם סמל לזהות בין פולין לקתוליות.
המלחמה לובשת אופי של מלחמת דת. מעכשיו, כל תושב פולני שאינו קתולי חשוד כבוגד. בראש ההתנגדות הצבאית הפולנית לפלישה מתייצב סטפן צ'רניאצקי, שפסלו מוצב כאן בתיקוצ'ין, תיקטין בלשון היהודים. בסדרת קרבות הוא מצליח לבלום את התקדמות הצבא השוודי. כדי להמריץ את הפולנים הקתולים להצטרף להתנגדות, הוא נוקט קו לאומני דתי לוחמני ואף מפיץ כרזות בהן הוא קורא להרוג ולהשמיד את הזרים שבתוכם, ובראשם הפרוטסטנטים והיהודים. הפולנים מצליחים להדוף את הצבא השוודי מארצם, ותוך כך הם מחריבים קהילות יהודיות רבות, בתואנה שהיהודים שימשו כמרגלים עבור השוודים. יש המעריכים שמספר הקהילות שהשמידו אנשיו של צ'רניאצקי אינו נופל מאלה שהשמידו הקוזאקים של חמלניצקי. היישוב היהודי בממלכת פולין ליטא מצטמק למחצית מגודלו לפני הפרעות והמלחמות. בהיסטוריה הפולנית מכונה התקופה הזו המבול. ההרג, החורבן וההלם הרופף את יהדות פולין מביאים איתם תהיות, שאלות של קיום, חשבון נפש, חיפוש אחרי פשר האסון וכמיהה לגאולה. מעתה תוכפות ועולות שאלות הגלות והגאולה. תורת הקבלה של הארי, רבי יצחק לוריה, וממשיכיו מצפת, עוסקת בשאלות אלה ממש, ועיקריה החלו לחדור לפולין מאיטליה ומטורקיה. בקרקוב רואה אור הספר תיקוני שבת מארץ הצבי. כאן מזוהה השכינה עם השבת, השרויה בגלות עם עם ישראל. יום שישי בין השמשות נהגו מקובלי צפת במאה ה-16 לצאת אל השדה לטקס קבלת השבת. אחד המקובלים, שלמה הלוי אלקבץ, כתב אז את הפיוט "לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה". הנה הוא כאן, על קיר בית הכנסת בתיקוצ'ין מן המאה ה-17, פיוט לשבת ונושאו התקווה לגאולה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצאי מתוך ההפכה. רב לחשבת בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. הבית האחרון בפיוט הוא בואי בשלום עטרת בעלה, גם ברינה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה, בואי קלה, בואי קלה, והוא נאמר כאשר הקהל מסתובב ופונה למערב, אל דלת בית הכנסת כדי לקבל את פני שבת המלכה. אימוצו המהיר בכל תפוצות ישראל של הפיוט הזה מעיד על עוצמתן של התקוות המשיחיות לגאולה קרובה. ספרות הקבלה מתפשטת במהירות. פרדס רימונים, ספרו של רבי משה קורדוברו, שנתפס לראשונה בקרקוב, זוכה עכשיו לעניין גובר. הבשורה החדשה שמוצאים יהודי פולין בקבלת הארי היא הקביעה שמעשי האדם בעולם הזה פועלים גם בעולמות העליונים וכך משפיעים על גורלו. בכוח מעשיו יכול אדם לקרב גאולה או לדחות אותה. לפי אמונה זו, כלל ישראל במעשיו הטובים מסוגל להעלות את כל ניצוצות הקדושה מתוך החומר בו הם כלואים. זהו התיקון שמכוחו תבוא הגאולה, לכן המשיח אינו מביא את הגאולה, אלא הוא תוצאה ממנה. אבל המקובל נתן העזתי מחולל מפנה בתפיסה הזאת. לדבריו, חלק עיקרי מתהליך התיקון אינו מעשה הכלל, אלא מעשה המשיח עצמו. למשיח, ככוח אלוהי, יכולת לבצע את התיקון ולהביא את הגאולה בסיוע רוחני של כל עם ישראל. שבתאי צבי, יליד איזמיר שבטורקיה, הושפע עמוקות מן הרעיון הזה
והכריז על עצמו כמלך המשיח. בתחרית, שבתאי צבי מוליך את עמו חזרה לארצו. הכל, רבנים ופשוטי עם מצפים לשנת 1666, אז תבוא הגאולה בידי המשיח החדש. הנה מכתב מן הקהילה הפורטוגזית באמסטרדם, ובו מכירים החתומים עליו בשבתאי צבי כמשיח. הרב הספרדי של אמסטרדם, יעקב סספורטס, היה מהמתנגדים החריפים לשבתאי צבי. בספרו, ציצת נובל צבי, הוא מעיד, ותהום כל העיר אמסטרדם, ותהי לחרדת אלוהים. הכוח המניע שמאחורי שבתאי צבי הוא נתן העזתי. כותב נתן העזתי, וירכב משיחנו, ויוליך את משה רבנו וכל היהודים לירושלים. אז יוריד השם את בית המקדש מן השמיים, בנוי בזהב ואבנים טובות. והנה שבתאי צבי מגיע לאיסטנבול כדי לשכנע את הסולטן לקבל על עצמו את היהדות, ובכך להתחיל את תהליך הגאולה. הסולטן מצווה לאסור את שבתאי צבי. הידיעה על מעשרו של שבתאי צבי מגיעה גם לכאן ללבוב. כאן שרפו הישועים את בית הכנסת תורי זהב, והתחושה הכללית היא שהוקדשה שעת הייסורים והגיעה השעה לביאת המשיח. השאלה הנשאלת, האם שבתאי צבי הוא המשיח? רבי דוד הלוי, בעל תורי זהב, שולח שניים מבניו אל שבתאי צבי, והם חוזרים ומספרים את חוויותיהם שתועדו באותו זמן לידי שמש בית הכנסת של אמסטרדם, רב לייב בן עוזר. הנה כך הוא כותב. ויתן שבתאי צבי להם רשות להיכנס בהמגדל, בחדר שלו, בבית המבצר בגליפולי, ובבואם אליו קראו והשתחוו לו ואמרו לו, בנו אדוני לספר מהגזרות והצרות וההרפתקאות דעדו עלינו ועדיין בכל יום ויום עומדים עלינו לחלותינו. תשובתו של שבתאי צבי הייתה, אין אתם צריכים לספר לי שום דבר, הרי מונח לפני ספר צוק העיתים שכתוב בו הגזרות מכל הקהילות. לאחר מכן אמר בזו הלשון, מדוע אנוכי יושב בבגד אדום וספר תורה שלי בלבוש אדום, כי יום נקם בליבי ושנת גאולי באה. שלושת המילים האחרונות בגימטריה שבתאי צבי. המסר העיקרי ששבתאי צבי שולח הוא, הייתי קורא לזה, תרגום המסר המשיחי הכללי שעלה עם נבואת נתן העזתי ועם תחילת האמונה בשבתאי צבי עצמו אל שפתה של יהדות פולין, אל המצב המיוחד שבו נמצאת יהדות פולין ואל שפת הגאולה של יהודי אשכנז בכלל. הוא מזכיר את לבושו האדום, את לבוש ספר התורה האדום, וזה הוא חוזר בעצם לדבר שכבר מופיע במדרש, הלבושו של האל שהולך ומתקרב כל העת לקראת נקמה, שכל טיפת דם שהולכת ונשפכת הופכת להיות קטן בלבושו של האל עד שבגדו של האל הופך ונהיה לאדום. כאשר האדמת הבגד הולכת ומושלמת, זו שעת הנקמה. על כן, לבושו האדום של המשיח, לבושו האדום של ספר התורה שהוא מחזיק, משמעו ששעת הנקמה אכן כבר הגיעה והלבוש הוא אדום כולו. Yeah. ושבתאי צבי הוא אכן הנוקם הגדול. גם בבית הסוהר הטורקי, שבתאי צבי משוכנע בהצלחת שליחותו להביא את הגאולה, ומכריז על 9 באב, יום חורבן הבית, ליום חג. חסידיו המאמינים בו מתכוננים ליציאת המשיח לארץ ישראל. ולפתע מגיעה ידיעה מרעישה מטורקיה, שבתאי צבי קיבל עליו את הדת המוסלמית. הפירוש שנתנו מאמיניו של שבתאי צבי למעשה הזה היה כי המשיח חייב לרדת לעולם הקליפות כחלק משליחותו המשיחית לשם תיקון. זמן קצר אחר כך מסתערים הטורקים על פולין. מאמיניו של שבתאי צבי ראו בהתקפה הזאת את תחילת מימוש ההבטחה שנתן שבתאי צבי לנקמה בפולין על הפרעות והחורבן של הדור האחרון. ארמון וילנוב בוורשה נבנה כארמון קיץ למלך יאן סובייצקי שזכה לתהילה במלחמות עם הטורקים. יאן סובייצקי, בראש הצבא הפולני, נזעק להגנת וינה בשנת 1683 והביס את הצבא הטורקי שצר אז על העיר ואיים על אירופה.
מאז נחשב למצילה של אירופה הנוצרית וסמל נוסף לזיהוי שבין פולין לבין הקתולים. יאן סובייצקי היטיב גם עם היהודים בפולין ועודד את התיישבות היהודים בערים שהיו בשליטתו. מייסד הדפוס ז'ולקווה, אורי פייביש, מגיע בעצם מעיר הדפוס החשובה ביותר באירופה באותם ימים, מאמסטרדם. והוא מגיע עם הציוד שלו מעיר בעלת תרבות דפוסה לא רק יהודית, מפותחת ביותר. הוא מוזמן בגלל איכויותיו על ידי שליט העיר שבינתיים הפך להיות כבר מלך פולין, יאן סובייצקי. ובלא ספק, מיד עם הגעתו לפולין הוא מתחיל לייצר ספרים באיכויות שפולין לא ידע כמותיו. השם ז'ולקווה מופיע כאן באותיות יחסית גדולות, ומיד מתחתם באותיות אמסטרדם, כן. או, פתאום מופיע מילה אמסטרדם. רק מי שבוחן היטב, ישים לב כשזה נדפס באותיות אמסטרדם, רואה כאן איזה מין כמעט, הייתי אומר, ניסיון הטעיה למכור לקונה את התחושה שהוא אכן קונה ספר מאותה בירה דפוס שהזכרנו למעלה. כדאי לזכור ששני הדפוסים הוותיקים הפולניים, דפוס קרקוב ודפוס לובלין, הוקמו באמצע המאה ה-16 שניהם, ואכן לקראת סוף המאה ה-17 הולכים ומזדקנים, והדפוסים ומדפיסים באותיות שחוקות, סדוקות ובעייתיות למדי. Okay. אולי נקרא כאן קטע מפנקס ועד ארבע ארצות. כגודל השמה והשערוריה שהיו בין המדפיסים במדינותינו ישמרם צורם וקונם, שעל ידיהם כמעט נשתכחה תורה מישראל, שאין האותיות שלהם החכימות ומאירות עיניים של הבחורים. עד כי בא לגבולנו הנעלה הרב רבי אורי שרגא פייבוש להעיר לארץ ולדרים עליה. מה היה האינטרס של יאן סובייצקי להזמין את אורי פייבוש דווקא לכאן? בגלל העובדה שהדפוס הוא הספר, הוא חלק חשוב ביותר של תרבות הפנאי היהודית. היהודים נחשבים קוני ספרים כמעט הייתי אומר אובססיביים. כלומר זאת תעשייה. זוהי תעשייה לכל דבר. והוא מזמין אותו מסיבה אחת ויסודה. יש לו אינטרס לפתח תעשייה בז'ולקווה. סובייצקי תמך בכספו בבניית בית כנסת בז'ולקווה, מנהל עסקיו היה יהודי ושמו בצלאל בן נתן, בהשפעתו חזרו יהודים לאזורים שחרבו בשנות מרד הקוזאקים ובמלחמות פולין עם שוודיה ורוסיה. דוד המלך עליו השלום. אתם שלוש שורות למטה. דוד המלך עליו השלום. עם מותו של המלך יאן סובייצקי נקלעת פולין לתקופה חדשה של אי יציבות, מלחמות, הרס ודם. צרות ומצילים. То есть старый черновечный томат с макабром. ריקוד המוות. כולם ללא הבדל מעמד, דת וגזע שווים בפניו, והוא לועג לכולם. Could you enumerate the different positions, social positions that we see here? A więc począwszy od władców, tam jest papież, król, kardynał. Potem, że widzę, to jest biskup, książę, szlachcic, mieszczanin, chłop, Żyd i Turek. Żydzi mieli duże doświadczenie i talent w sprawach finansowych, którego Polakom brakowało, może i do dziedzina. Dlatego Żyd tutaj przedstawiony jest jako bankier. Śmierć, mimo że tańczy z Żydem, napisane jest na żydowski nie dba smród. Cóż to znaczy? Żydzi jedli w odróżnieniu od Polaków, którzy nie używali tego, cebulę i czosnek. No, cebula i czosnek, wiadomo, mają swój charakterystyczny odór, po którym Żyda się rozpoznawało, a którego Polacy nie lubili. Proszę jeszcze zwrócić uwagę na ciekawy szczegół, że ta śmierć, która tańczy z Żydem, ma na głowie jarmułkę. Jest to śmierć żydowska. המלחמות, החורבן והמוות רק מחזקים את הכמיהה לגאולה שתשים קץ לשנות המצוקה הפיזית והרוחנית בגלות.
הביטוי החריף לכך הוא המאבק בשבתאים, המתעצם עד כדי קרע ביהדות עצמה. יעקב עמדין מדפיס את ספר שימוש, בו מופיעות עדויות על פעילות השבתאים והמאבק בהם כמאה שנה לאחר התאסלמותו של שבתאי צבי. הפרשה הבולטת ביותר היא סיפור פעילותו של יעקב פרנק. לפי עדותו היה גלגול שני של המשיח שבתאי צבי, לדבריו החוליה השנייה של השילוש על פי ספר הזוהר. בשילוש זה עתיקה קדישה הוא האלוהים, מלכה קדישה המשיח והמטרוניטה השכינה. פרנק ומאמיניו היו עורכים תקסים מסתוריים, מוסרים את תפקיד המטרוניטה לאחת הנשים שבחבורה ורוקדים סביבה במעין ריקוד אגבים. יעקב עמדין מפרסם גם את הספר מעשה נורא בפודוליה, שהוא סיכום עדותו של רבי אברהם משרגורוד, שייחס לעירו מקרה שאכן קרה בעיירה לנסקרון. פרנק וכמה מחסידיו התכנסו בפונדק. סקרנים שהציצו מבעד לחרכים ראו אותם רוקדים ומזמרים עירומים סביב אישה, גם היא עירומה, קוראים בשמו של שבתאי צבי ומכנים את יעקב פרנק בשם סנטו סניור, האדון הקדוש. פורצת קטטה, אנשי החבורה נתפסים ומוקים ופרנק בורח לכאן, לחוטין, שהייתה אז בשליטת טורקיה. הלם אוחז את הציבור היהודי. הרבנים מתחילים לחקור את הפרשה ולנקוט אמצעים נגד הפרנקיסטים. רבני אזור לבוב, ובראשם רב הגליל של לבוב, הרב חיים כהן רפופורט, התכנסו כאן בברודי והחליטו להחריט מן השורש לא רק את יעקב פרנק וחבורתו, אלא את עצם האמונה השבתאית שנראתה כמסרבת להיעלם. כך נאמר בכתב החרם: אדם משורש נחש, שבתאי צבי, ימח שמו ונמח זכרו, קם עלינו, קובע כתב החרם, ודבריו כתב קצרת הממארת. ובכן, קמנו ונתעוררנו כולנו לכרות ברית לאלוקינו, ואנו מחרימים ומשמתים את הרשעים האלה, החטאים בנפשותם, בכוח בית דין של מעלה ושל מטה, ובכוח התורה שבידינו. בהמשך מוטל איסור להשתדך לאותם אנשים, והכרזו על נשיהם ובנותיהם שהם זונות, ועל בניהם ובנותיהם שהם ממזרים גמורים, למען לא יתערבבו בתוכנו עד דור עשירי. הם אספו גם לעיין בספרי הקבלה על מי שלא הגיעו עדיין לגיל 40 שנה. אפילו העיון בספר הזוהר הוגבל לאלה שגילם פחות מ-30. הפרנקיסטים נרדפים ומוחרמים בציבור היהודי, מבקשים את חסותו של הבישוף דמבובסקי מקמניץ פודולסק. הבישוף, שנודע כשונא יהודי מובהק, אסר על ישיבתם בעירו. דמבובסקי כופה על הרבנים בדרום מזרח אוקראינה לבוא לוויכוח פומבי מול הפרנקיסטים. בספר שימוש כתוב כי הפרנקיסטים הסכימו להוקיע את התלמוד כספר המלא דברי נאצה נגד הנצרות ולייחס קדושה רק לתורה ולספר הזוהר. עוד נכתב כי הם מאמינים בשילוש ואחד ממרכיביו, המשיח, כבר הופיע. הרבנים מתגוננים ואומרים כי דברי הגנאי בתלמוד מכוונים נגד עובדי אלילים ולא נגד הנוצרים. בסופו של הוויכוח קובע הבישוף דמבובסקי כי הפרנקיסטים הם שניצחו, ומצווה לשרוף את ספרי התלמוד בכל ערי האזור. הפקודה הוצאה אל הפועל באוקטובר 1757. ספרי הקודש הוכנסו לסק שנקשר לזנב סוס, וכך נגררו בחוצות עיר. אחר כך הוציא תליין ספר אחרי ספר מן הסק והשליך אותם אל האש.
ולפתע מתרחש נס. הציור בספר שימוש מתאר כי בעוד הבישוף ועוזריו חוגגים במשתה, לפתע צונח דמבובסקי ולאחר שלושה ימים מת. שריפת הספרים נפסקת מיד. הנה ציור נוסף. החיצונים הם השדים מתעללים בדמבובסקי באש הגיהנום. ראשו מסרב להיקבר. הציורים האלה מכוונים לתאר את הסוף הטוב שהיה למאבק הזה נגד הפרנקיסטים. שני כמרים הנוכחים בנס שהתרחש נמלטים לטורקיה ומתגיירים. הם מקבלים את השמות אברהם ויצחק. יעקב פרנק מבקש עכשיו שטח אדמה כדי להביא את חסידיו לעבודת יגיע כפיים וחקלאות במקום המלאכות הבזויות המאפיינות לדבריו את היהודים. בתמורה לשטח שיקבל, מוכן פרנק להוכיח, בוויכוח מול רבני לבוב, כי התלמוד מתיר שפיכת דם נוצרי לצרכי פולחן. באותה עת מפרסם בלבוב והכומר פיקולסקי ספר ושמו רשעות היהודים כלפי האלוהים, האדם, האמת והמצפון. בספר מתואר מקרה של רב ושמו סרפינוביץ' שנטרפה עליו דעתו והתנצר ואחר כך החלים. סרפינוביץ' מסר עדות וסיפר שכשהיה רב רצח שני ילדים נוצרים והשתמש בדמם לצרכים דתיים. על פי עדותו היהודים נוהגים לחטוף ילדים נוצרים, לשעשע אותם ואחר כך הם נועצים איזמל בזרת ידם עד שהדם ניתז על פני הרב, ובליל הסדר אוכלים היהודים אפיקומן שנלוש בדם נוצרי. עדויות כאלה הביאו להרשאות והוצאות להורג של יהודים. בהודעה על ביצוע גזר דין נכתב, בידיהם ובזרועותיהם נקשרו קסמי עץ טבולים בזפת והובערו באש. כשנחרחו גופותיהם, הוציאו אותם לגרדום, ואז חתכו מכל אחד שלוש רצועות אור. כאן בקתדרלה של לבוב ארגן הבישוף של לבוב, הבישוף מיקולסקי, בקיץ 1759 ויכוח בין חסידיו של יעקב פרנק לבין נציגי הקהילות היהודיות במקום בראשות הרב חיים כהן רפופורט. הוויכוח הנוקב הזה נמשך שלושה חודשים ובמרכזו עמדה עדותם של הפרנקיסטים שעילת הדם, אותה השמה הנוצרית נוראה שרדפה את היהודים מאז ימי הביניים, יש לה מקורות תלמודיים. הפרנקיסטים טענו שאכן יש ביכולתם להוכיח שהיהודים משתמשים בדמם של ילדים נוצרים לשם טקסי הפולחן שלהם. עד היום עלילת הדם הייתה דבר נסתר והיה מקובל על הכל שהיא נסתרת. הם לראשונה מדברים על עלילת הדם כדבר גלוי וידוע, המצוי בכתובים, ושאין בעיה למי שבקי בכתובים ויודע כיצד להשתמש בהם להראות אותה בעליל. עד כמה היו קרובים הפרנקיסטים להמרת דתם, אנו שומעים מעדותו שסוחר היין מבוליחוב, דוב בר, המתרגם כאן בוויכוח בכנסייה בלבוב את דברי הרב חיים רפופורט לפולנית. הוא מספר, והנה נגדנו יושב יעקב פרנק, כולם מוכנים להמיר לדת נוצרים ועומדים כולם בגילוי ראשם. על מה הסמכו הפרנקיסטים כדי להוכיח את הטענה שלהם לגבי עליית הדם היהודית? מסתבר שהם בעצם נטפלו לכל הזכור של דבר שנגזר מהאותיות ד' מהם. דם, אדום, אדם, אדום, כל צורה כזאת, אני לא רוצה להגיד עובדה, הם נתנו אינטרפרטציה שהובילה אל פרשנות שיכולה להתפרש מן העלילת דם. שימוש בדם אדם, שימוש בדם בכלל. היתר, קודם כל הם הועסקו מאוד על השאלה איך בכלל מותר לשתות דם, הרי דם אסור, ואז הם מפנים לרמב״ם לאיזו פסקה מסוימת. אפילו בהגדה של פסח, שהיא כמובן יושבת לא רק על עניין הדם, אלא גם על עניין התאריך הנכון, כן. הרי לא תדם בדרך כלל נסובות מסביב לערב פסח, לסדר, המנהג הידוע, להטיף מכוס היין כזכר לעשר המכות, או בראשי תיבות הידועים, דצח עדש באחאב, שהם סימנים שנתן רבי יהודה הנשיא בעשר המכות, מתפרשים לידם בראשי תיבות של, שאני לא זוכר כרגע אותם במדויק, אבל זה פירושם הדם שאנחנו משתמשים, כמו שעשו אבותינו לישו הנוצרי בירושלים בעבר. כלומר, הם בעצם נתנו אינטרפרטציות מרחיקות לכת, מובטות. מדוע בוחרים הפרנקיסטים להעלות את הטיעון הזה בוויכוח הזה כאן? האם זה מתוך נקמה על הרדיפות שהציבור היהודי רדף אותם?
בוודאי שיש יסוד של נקמה. באחת ההפסקות בוויכוח, באותו ג' אלול, שחיים רפפורט מגיב לטענות שלהם, אחד ניגשים לחיים רפפורט כאן, ואומרים לו, נו, ביקשת דם, קיבלת דם. כלומר, אתם רדפתם אותנו, הטלתם עלינו חרם בברוד, שהוא היה הדמות המרכזית במטילי החרם, עכשיו אתה מקבל את עלילת הדם, את סיפור עלילת הדם. אבל כמובן לא צריכים לצמצם, להקטין את עוצמת הוויכוח. ברור שפרנק התכוון להציע אלטרנטיבה למשהו, אלטרנטיבה לחיים דתיים, אלטרנטיבה אולי להוויה היהודית בגולה. זאת אומרת, אתה לא רואה אותו כתוב יוצר דת חדשה, כמציע פתרון רוחני חדש, אלא כאדם שניסה ליצור איזושהי מסגרת לעצמו, למאמיניו, ולתוך העולם היהודי ומחוץ לעולם היהודי. בהצעה שמציעים הפרנקיסטים למיקולסקי, הם אכן תובעים לשמור על זהותם הבסיסית. הם תובעים לשמור על לבושם, על מראיהם היהודי, על שמירת חגים חלקית, על עוד שורה ארוכה של דברים שבעצם באה ליצור למזמין מעמד ביניים בין יהודים לנוצרים. שמירת שבת ביום ראשון, היתר לא לאכול חזיר, אפילו שמירה על הפאות, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, אני מאמין, זאת רק הצעה כמובן, שהוא האמין שהוא מציע פתרון מקביל לפתרון הרבני בתוך החברה היהודית, כאשר בו המרכיב הנוצרי, ההתייחסות לנצרות, ההתייחסות לאיזה מין סימביוזה חדשה, היא מרכזית. בינתיים מקיים פרנק את התחייבותו. חלק ממאמיניו מתנצר בלבוב, ואילו הוא עצמו נוסע לוורשה, לארמון המלך. כל הנותר ממנו כיום היא מצבת החייל האלמוני. כאן בקפלה המלכותית, בסתיו 1759, הוטבל לנצרות היהודי יעקב פרנק בחסות המלך ובמעמד ראשי חצרו. יחד איתו הוטבלו גם רעייתו ורבים מחסידיו ומאמיניו בוורשה ובלבוב. הזעזוע בעולם היהודי היה עצום. הבעל שם טוב אמר, השכינה מייללת על כס המשומדים. כל אדם בישראל הוא איבר מן השכינה, כך אומר הבעל שם טוב, וכשחותכין האיבר, אין לו תקנה עולמית. פרנק מאבד גם את אמון ראשי הכנסייה, המגלים כי כשהוא אומר משיח, הוא מתכוון לעצמו ולא לישו. פרנק נאסר ונכלא במנזר צ'נסטחובה. חלק ממאמיניו עוקרים לכאן, יחד איתו, כשהם ממשיכים לקיים את תקפיהם המיוחדים. במכתביו הוא כותב, ההתנצרות היא דרך לדת משוכללת יותר. באתי לשחרר את העולם מכל החוקים והתקנות, להביא גאולה מן החרפה והאלבון שנגזרו על היהודים בין העמים. סוחר היין דוב בר, שתרגם את הוויכוח בלבוב, חוזר לעירו בוליחוב שבגליציה כשהוא בא בימים, וכותב כאן את זיכרונותיו. כשמספחת אוסטריה את האזור הזה, הוא זוכה גם לשם משפחה, בירקנטל. הרבני, הנגיד, המפורסם, הנדיב, הישיש, מורנו הרב רבי בר, בן הרב רבי יהודה, בירקנטל. אפילו בירקנטל יש פה. דוב אמנם קצוץ גפיים עליונות, אבל גפיו התחתונות פתוחות לרווחה ומאפשרות לו להחזיק כתר תורה מן הסתם, קצת פגום כבר. דוב בר בירקנטל הוא הראשון אולי שמגיש לנו ספרות סמי חילונית. הוא יתאר תיאורים שאינם פסקי הלכה, שאינם ספרי מנהגים, תיאורים ויוונטיים ביותר, חיוניים מאוד, והוא יודע לשונות, הוא יודע לשונות רבות, הוא יודע לטינית, הוא יודע פולנית. רב חיים הכהן רפפורט, תלמיד חכם מופלג מהבולטים בחכמי דורו, לא יכול לתקשר עם הסביבה בלעדי דוב בר בירקנטל. הייתי מכנה אותו משכיל? הוא בעצם היה סוחר, וזאת נקודה שצריכים לציין. סוחר זה אדם שיודע לשונות. הביקורת על אי ידיעת הלשונות היא תמיד ביקורת חלקית, היא ביקורת על המהלך המרכזי של החינוך היהודי, בית המדרש. חניך בית המדרש לא יודע לשונות. חניך בית המדרש לא יודע חשבון. הוא לא יודע עוד כמה דברים, אלא אם כן הוא מתחיל לצאת קצת החוצה ולהרחיב את מעגל ההשכלה שלו. דוב בר מבוליחוב ודאי מבטא שלב הרבה יותר מתקדם ממה שהתחולל קודם לכן, הרבה יותר קרוב לעולמה של ההשכלה, כן. אבל לא לאידיאולוגיה שלה. אין אידיאולוגיה בעולמו של דוב בירקנטל. הוא עצם העצמה של חברה מסורתית עד ליום אותו. שלוש
שבתאי צבי ויעקב פרנק חיפשו פתרון למצוקתם שלהם ולמצוקת עמם, מצוקת הקיום היהודי אחרי החורבן בחברה זרה ועוינת. אבל הניסיון לפרוץ את מסגרות היהדות הוביל אותם החוצה, נדחים ומוקצים מן החברה היהודית. לעומת זאת, באותה תקופה ובאותם אזורים עצמם מתחיל בפעולתו רבי ישראל בעל שם טוב, אבל הוא עושה זאת בתוך מסגרות הקהילה היהודית. התנועה החסידית הרואה בו את מייסדה היא שהייתה לתופעה הדתית הבולטת והייחודית של העולם היהודי במזרח אירופה בעת החדשה.